חרבושית הנצחה ממה, אמן לך טופ, שקישי. השטח הגדול פה למעלה, עם אנדרטת ההבטחה, כנסייה פרנציסקנית, דר אל יהוד לשעבר, עוד כנראה טוב, יפה עתיקה, חורת המזלות, כל זאת פה במקום רחוב העשירים, ככה נקרא לפורטו, אזור החמם. אז אפשר להגיד שאנחנו ביפו המצרית, המאה ה-16, המאה ה-12 לפני הספירה, זאת אומרת איזה 3,000 ו-300-400 שנים. שנהיה בריאים ונטייל תמיד ביפו, מאפי נחמיאס.